בוקר טוב, היום אנחנו מתחילים שרשרת חדשה במסגרת פרויקט 555, והשרשרת שלנו כולה תעסוק במורים, בחינוך, בחדר מורים. ואם חדר מורים, אז ברור שנתחיל עם תיכון נשר, משם אני מגיע, ומשם מגיעה גם האורחת הראשונה שלי ושלנו ושל השרשרת, נוגה סולר, שהיא מורה לתקשורת, והיא מפיקת על, יוצרת תוכן ומחברת בין אנשים לבין אומנות דרך יכולת באמת שמבחינתי כל פעם מפתיעה אותי מחדש, היכולת גם לייצר תוכן, גם להפוך דברים ש... התחלנו לדבר עליהם במסגרת סרט שהפיקה מאסטר סיס יחד עם אחותה, למשהו אחר בתוך התיכון, ונוגה, אני רוצה לתת לך את הבמה להתחיל ולספר מי את, מאיפה את מגיעה ואיך הדברים האלה הולכים וצומחים למה שאנחנו מכירים היום. וואי, אחרי כזה אינטרודקשן, אני לא יודעת איך להתחיל. אני יודע שאת נמצאת. אני לא יודעת, אתה כאילו הצגת לי קודם את השאלה הזאת של כששואלים מי את, אז התשובה הראשונה שעוברת לי בראש זה שאני קודם כל אימא. לפני שאני מורה, לפני שאני יוצרת, לפני שאני מחנכת, לפני הכל, ההגשמה הכי גדולה שלי זה האימהות, ששלושת הילדים שלי, שהם שקד, יאיר ועופר, שהם כבר קרובים לגילאי ה-30 תכף, ואני רואה אותם, אני משתקפת בתוכם והם משתקפים בתוכי, וזאת היצירה. ומעבר לזה, אני חושבת שהדבר הנוסף שאני עוסקת בו כל חיי זה הנושא הזה של קשרים, של אנשים, וכמעט כל תחום שאני נמצאת בו איכשהו נוגע בנושא של קשרים באיזשהו אופן. אז בסרט שיצרתי זה באמת סרט מסע שלי ושל אחותי, שצולם כמעט לאורך 5 שנים, ושבעצם הוא באמצעות המצלמה, אני אפשרתי לשתינו לצאת מאיזושהי תקיעות שכל אחת מאיתנו הייתה בה, שקשר האחיות שלנו הוביל את התיעוד, והתיעוד הוביל את קשר האחיות, ובעצם החיים והיצירה נשזרו. אז אני יוצרת סרטים, גם כל הסרטים שיצרתי לפני הסרט הביקורים הארוך הזה עסקו בקשרים ובאנשים, ובמה ש בעצם הוביל אותי זה באמת איזושהי אהבה לאנשים, לאדם. יש לך גם פודקאסט שהוא עוסק, גם יחד עם אחותך את מעבירה איזשהו פודקאסט שעוסק באומנות, שאתם מארחים אומנים ו... אז קודם כל זה שלה, זה אני רק אורחת שלה באופן קבוע כי אני במסגרת, אז הקרדיט לגמרי לרחלי אחותי, שהיא יזמה את זה מתוך היציאה לעולם שהסרט שלנו הוביל אותה, כלומר היא הכירה את עולם האומנים של נחלת בנימין, באמצעות זה שהסרט הכריח אותה לצאת לשם, וההתפתחות האישית שלה והמקצועית גם נשזרו, והם תוצאה של היצירה של שתינו. עכשיו, היא יצרה פודקאסט שנקרא יוצרים מן הכלל, שהוא כל פרק שלו עוסק באומנים, והחיבור של האומנות והחיים. ואני והיא בעצם מייצרות איזושהי מסגרת קבועה לפודקאסט של פתיח וסגיר שמכין לקראת האומן ומביע תובנות על האומן, אבל זה באמת שאלה. התחומים שאני עוסקת בהם, רוב ימיי כרגע, מה שממלא את רוב הזמן שלי זה הנושא של הוראה, של הפקת סרטים, תיעודיים בעיקר אבל לא רק, וחינוך, כי לקחתי גם כיתת חינוך השנה, לפני שנה יותר נכון, שזה חדש לי. ואני מתעסקת בהפצה של הסרט שלי, עכשיו הוא התקבל לכמה פסטיבלים בעולם, וגם בארץ הוא התקבל לפסטיבל בינלאומי כרגע, ואני חיה את ההתרגשות הזאת של בייבי שנולד, שקוראים לו סרט. בייבי, אני אומר לך, לא רק מההיכרות בינינו, זה אחד מסרטי הדוקו המרגשים ביותר שצפיתי בהם, הן מבחינת הפתיחות שבתוך הסרט, וגם
בכל מה שקשור שוב לאותה שלמות של נקודת מבט, של הזווית של הצלם עצמו, שאת בעצם גם הצלם לאורך כל, נכון? גם זה נמצא שם. בעצם סרט שהוא מההתחלה ועד סופו הוא כולו את. נכון. בעיניי הסרט הזה הוא דוגמה להתמודדות שלי עם פרפקציוניזם לא הגיוני שחייב להיפטר. בכלל הנטייה שלי לעולם הדוקו קשורה לזה שדוקו לא מאפשר להיות פרפקציוניסט, זה השיעור שלי בחיים. אני באה ממשפחה נורא פרפקציוניסטית וזה מוטמע בי מאוד חזק. וחוסר היכולת לתכנן מראש את כל מה שיהיה ביצירה דוקומנטרית הוא בפני עצמו התמודדות עם פרפקציוניזם. ולכן עכשיו סיימנו את ה-555, ועכשיו אנחנו צוללים אל תוך השיחה. אני חושב שזו הייתה פתיחה נהדרת, נוגה, ובאמת, אפרופו, להיות מושלם, אבל כאילו בלי להתאמץ. כאילו, אני קמתי ככה בבוקר עם התספורת, ולא באמת, כשאני מתאמץ, אז זה לא שווה את זה, נכון? וזה חלק ממה שהסרט באמת הרגיש לי באופן שבו הסתכלתי, באופן שבו הסתכלתי עליו, ואחר כך גילינו איזושהי היכרות מאוד משעשעת ברמה המשפחתית. אבל נכון שאחותי, איכשהו הראיתי לה איזה קטע מאיזושהי עשייה משותפת שלנו בתיכון, ואז היא שאלה אותי, מאיפה אתה מכיר אותה? ופתאום גילינו שהקשר בינינו הוא אפילו עמוק יותר דרך האחות שלי, שלמדנו יחד. ועזרה לך בסרט, לפחות נכון, היא הייתה חלק מהתהליך בתחילתו. זה סרט שלקח כמה שנים לעשות אותו, והוא התגלגל. חמש, כן. משהו כזה. אוקיי. עכשיו בתוך הדבר הזה, כשהתחל להציג את עצמך, אמרת, אני קודם כל אימא. אני אימא נכון. לשלושה מקסימים שאנחנו מדברים כאן על, כאבא, על עד כמה הילדים שלי הפכו אותי למי שאני, והם חלק מהיצירה שלי ממה שאני עושה, אם זה ההשראה ואם זה האנרגיות. אבל איפה את מורה, כמה המורה נכנסה בתוך היצירה הזאת של מה שאת עושה? אוקיי, אז קודם כל, לפני שעסקתי בלהיות מחנכת, אז אני כבר כמה שנים, לא המון, אבל משהו כמו 6-7 שנים, מלמדת הפקה דוקומנטרית, ואני יוצאת ממש למסע עם תלמידים במסגרת מגמות תקשורת, והמסע הזה מבחינתי הוא כל פעם גילוי מחדש. אני ממש מרגישה שאני מחוברת מעומק הבטן והלב לתכנים שהתלמידים שלי עוסקים בהם, וכמו שהיצירות שלי באיזשהו אופן מאפשרות לי לפתוח דלתות לאחרים, אז גם היצירות של התלמידים שלי, לא כולן כמובן, אבל הרבה מהן מצליחות לפתוח להם דלת או למישהו שהם מתבוננים בו דלת. והיכולת הזאת לגייס נוער, להקשיב לאחרים, להיות שם בשביל אחרים, להתבונן ולא רק אני ואני, אלא להיות בשביל מישהו אחר, זאת בעיניי, זו חוויה של החיים שלי, זה הסיפוק הכי גדול שלי, אוקיי? אני מרגישה שגם שם אני יוצרת. וזה גם היצירות שלהם וזה גם הקשרים שאני יוצרת עם התלמידים, שהם מאוד מפרים ומאוד מרגשים. אז גם את שם קצת אימא, בתור מורה. איך נפלת לדבר הזה של להיות מורה? מתי הבנת שאת הולכת להיות מורה? הרי את אמורה להיות על שטיח אדום, לא טוב, אז קודם כל אני בכלל למדתי מוזיקה במקצוע הראשון שלמדתי, לפני שלמדתי קולנוע, ובמשך הרבה שנים לימדתי את הגיל הרך. פיתחתי תוכנית לימודים לילדים בגן, ואני הרבה שנים מתעסקת בדרמה יוצרת ובמשחק ומוזיקה קלאסית ודרכים להאזנה למוזיקה, ואני גם מנגנת, אז זה הכל ככה מתקשר ליצירה באיזשהו אופן, אבל אני כן באה ממשהו שהוא חינוכי, אבל זה לא דומה בשום צורה הוראה של התיכון. זאת שפה אחרת שאני למדתי אותה בשנים האחרונות, ואני מרגישה שהיא מאוד קרובה לי, גם כי הילדים שלי גדלו, ועברתי את התהליך של להיות אימא לנוער,
ובתור מורה אני קצת מחזיקה את החיבור הזה שלי לנוער, כי הילדים שלי כבר לא כל כך נוער, הם כבר 30, 28 ו-26, ואני ממש מזהה התפנה לי איזה חלון שאני שומרת עליהם באופן הזה. אני רוצה להמשיך להרגיש את האימהות הזאת. והאמת שהתזמון של הרעיון הזה הוא נורא מרגש בשבילי, כי החינוך זה משהו שקרה לפני שנה שקיבלתי אותו, זאת אומרת לקחת כיתת חינוך, וזה בכלל קשור לאימא שלי, שהיא הייתה מחנכת, ממש מחנכת כזאת, של שככה התלמידים היו מחוברים אליה בנפשם וליבם. ולפני שנתיים ביום הזה היא נפטרה, כלומר ב-22 ל-11, זה היום שאנחנו עכשיו מקליטים, וממש בשבועיים לפני שהיא נפטרה היא אמרה לי, נוגה, קחי חינוך, קחי חינוך, זה מסע שאת צריכה לעבור. ואני גם סיפרתי את זה לתלמידים שלי, כשהם שאלו אותי ביום הראשון איך זה שפתאום נהייתי מחנכת, ואמרתי להם שאני מרגישה שאני קצת מגשימה צוואה. ובאיזשהו אופן אני מרגישה שהיא גם הולכת איתי, והנה הרעיון הזה עכשיו קשור ליום שלה. זאת אומרת, יש כל מיני תזכורות כאלה בדרך, שמזכירות לי שאני ממשיכה איזשהו משהו שעובר ככה מאימא לבת, ושהוא מאוד, הוא תפור עליי, אין שאלה. אז וואלה, יש לי את הזכות. ורק כדי לדייק את הדברים, זה לא סתם מחנכת, זו מחנכת שמזמינה 25 תלמידים לישון אצלה בבית במסגרת סדנה שעשית משהו. תשמע, אני אגיד לך, החשיבה מחוץ לקופסה, כלומר, להיות יוצר, יש לזה כל כך הרבה רובדים שיכולים לבוא לידי ביטוי בחיים שלנו. כי הנטייה הטבעית שלנו זה אזור נוחות ושבלונות. והחשיבה שלי היא כמה שאפשר לא להיתקע בשבלונות. כלומר, לנסות להיות באיזושהי תנועה מתמדת של יצירה. ואני מרגישה שזה מחיה אותי, ושזה מוציא מהאנשים שסביבי את המיטב. רק כדי למקד את זה, אנחנו מדברים על סדנת תקשורת, שבמהלכה התלמידים מכינים תסריטים, ואין לנו מקום לנסוע לתל אביב, זה מאוד יקר, אז בואו ניסע אליי הביתה, נשען שם, אחת המורות מהמגמה תכין את ארוחת הבוקר, הילדים יגיעו עם סקאשים, ישנו, וזה היה מדהים, כלומר, זה באמת, כלומר, רק על זה אפשר לעשות סרט דוקו. אני אגיד לך, הייתה כאן עבודת צוות, שזה שוב, זה מוכיח את עצמו ששיתופי הפעולה הם הבסיס המיטבי להפריה, לצמיחה, גם שלנו כצוות וגם של התלמידים שלנו. כלומר, בעצם כל הסדנה הזאת נבנתה על הכוחות של עצמנו. הייתה כאן ענבל המורה לספרות המדהימה שהעבירה סדנה של כתיבת הייקו, של שירה יפנית, שהם למדו להתבונן בטבע ולכתוב. הייתה כאן חמוטל שדאגה לאוכל סביב השעון, ולא שם אוכל, גורמה. הייתה כאן גל שהיא מורה לתיאטרון מדהימה, חדשה שמביאה עולם שלם של ידע ושל מוטיבציה שזה כובש את הלב שלנו, הצוות ושל התלמידים, ועשתה להם סדנאות. הייתה כאן איריס המורה לתיאטרון שהעבירה להם סדנאות פלייבק, שכאילו לא האמנתי שתלמידי תיאטרון ותקשורת מסוגלים כל כך לעוף על הדבר הזה ביחד. והייתה כאן בעיקר עשייה מאוד מאוד אינטנסיבית שהייתה מובנית, מתוכננת עד הרמה של הדקות, והתלמידים פשוט לא הפסיקו ליצור, וכל הזמן גם בתוך כדי זה יצירת קשרים, יצירה שהיא רב תחומית. אז היו כאן את הצלמים שהתעסקו עם כל הציוד, והיו כאן את ה...
את השחקנים ששיחקו מול מצלמה, והתוצרים מדברים בעד עצמם, אבל בוא נודה שהתוצרים זה לא העיקר, התהליך הוא העיקר, זה מה שהם עוברים. נכון, אז גם אני מזמין את התלמידים תמיד אליי לקיבוץ, אנחנו מוצאים את הכלבים, מבקרים בגבעה הקטנה, הם מגיעים אליי הביתה, אנחנו שותים תה בחוץ, זה כיף. יש איזשהו חיבור, איזושהי יצירה של אינטימיות, והאינטימיות הזאת היא מייצרת גם שיח וגם בכלל מקליל, קודם כל הם רואים את האדם מאחורי המורה, הרבה פעמים... ממש. איזושהי תפיסה שמורה צריך לשמור על הפרטי שלו על מנת ש... אבל אני לגמרי שיחקתי עם הגבולות האלה על מנת שיהיה לי קל לבוא אליהם. כלומר, אתה לא צריך כל הזמן ללבוש את התחפושת הזו של המורה. ועם זאת, ויחד עם זאת, כן, כיוצר תוכן בעצמי, את רגע לפני שאת חושפת את הסרט שלך, הקרנת הבכורה הייתה ממש לפני מספר חודשים, התלמידים נכנסו אלייך הביתה בחופשיות וראו את הבית, את המרחב הפרטי, אבל עד כמה את מרגישה נוח לחשוף אותם אל הסרט, אל היצירה, אל מי שאת? אוקיי, okay, אז יצאה הוראה ממני חד משמעית ונחרצת שאסור להם לראות את הסרט שלי. אבל כיוון שהם היו מאוד סקרנים וגם אני גרמתי לסקרנות כי אני סיפרתי שיצאתי לאור עם סרט, אז התחייבתי בפני התלמידים שכשהם מסיימים י"ב אני ארשה להם לראות את הסרט, כי הוא מאוד מאוד אישי. זה לא כמו להכניס אותם אליי הביתה, זה להכניס אותם ולהתפשט בסרט. אז זה פחות מתאים לי, ולכן הם עומדים בזה. אבל אני חייבת להגיד שכבר יש מחזור שראה, כי בשנה שעברה בסיום י"ב, התלמידות שסיימו תקשורת, הזכירו לי שאני לא אשכח, ואני אכן לא שכחתי, וכשהייתה הקרנה בכפר יהושע במתחם של הרכבת, אמרתי, יאללה, אני אשלח להם, הם בטח לא יבואו, והם באו בהרכב מלא. והם השתתפו בהקרנה, והם השתתפו בשאלות והתשובות של הקהל, והאמת שהן היו מדהימות, ואני לרגע לא הרגשתי לא בנוח, בעקבות זה שזה כבר לא יחסי מורה תלמידים. ויחסי מורה מורים, כלומר, את הזמנת אותנו לצפות בסרט, ואיך פה, מה הפחדים שעולים, מה הרגשות, המחשבות, רגע לפני היצירה, שוב, אני אקח אל המקום שלי, כמי שהוציא ספר באיזשהו פרויקט המונים כזה, וזה היה מדהים לראות את הפרגון של המורים לפני, ובטח ובטח אחרי, היום, בחיים לא הייתי עושה פרויקט כזה, אני עושה מאיפה היה האומץ, אולי בכל זאת הייתי קצת יותר תמים, ו... אבל זו חתיכת חשיפה, כלומר, גם לכתוב ספר זה כמו להתפשט קצת באיזשהו מקום. כן. אני חושבת שקודם כל הבשלתי אל החשיפה הזאת, כי עבדתי על הסרט הזה אין סוף. מבחינתי, היציאה לאור היא חלק מתהליך של היצירה. כלומר, אי אפשר לעשות את כל התהליך הזה בלי בסוף לשים נקודת סיום, וזה לא למגירה. זה כנראה חלק מלהותיר חותם בעולם הזה באיזשהו אופן, להנכיח את היצירה שלי, מה לעשות שהיצירה שלי הפעם הייתה גם אני היוצרת וגם אני הדמות המצולמת. אני מאוד שלמה עם התוצר ולא הרגשתי, אני כן מודה שלא ישנתי חודש לפני שזה יצא לאור מהפחד של מה יהיה ואיך יגיבו ובאמת באמת הייתי מתעוררת בבעתה בלילות ושאלתי את עצמי מה עשיתי לעצמי ואיך זה יכול להיות שאני מעיזה לעשות את זה מול כל העולם ואשתו. מצד שני, זה הוכיח לי שלא טעיתי. כלומר, בעקבות המפגשים, מהרגע שזה יצא לאור, ותבין גם שהילדים שלי פעם ראשונה ראו את זה על המסך בסינמטק בחיפה. זאת אומרת, זה גם היה סוג של הימור מה, איך הם יגיבו, אבל שמחתי עליהם, שמחתי על ההיכרות שלי איתם ומה אני מצפה, איך אני מצפה שזה יהיה. מהרגע שזה יצא, זה רק הוכיח את עצמו כמה אני עשיתי את הדבר שהוא נכון לי, כי השיח עם הקהל הוא סופר מרגש, ואנשים ממש מדברים איתי על המקומות שזה נוגע בהם, ו...
אפילו על שינויים שקורים להם בעקבות זה שהם ראו את הסרט, או מקומות שהם לא העזו לגעת בהם קודם, ופתאום זה ככה מקלף משהו. ובעיניי זאת היצירה, היצירה שלנו, המטרה שלי כיוצרת זה שאנשים אחרים, זה ייגע בהם באיזשהו אופן שישפיע עליהם. זה הרבה יותר משמעותי לי ממה חושבים עליי, אלא איפה זה פוגש אותם. אני חושבת שזה קשור שוב לאהבת אדם, זה קשור לאהבה לאנשים, אם זה יכול לפתוח דלת למישהו אחר, אז הצליח לי, ואני מרגישה שכן. לגמרי הצליח, אין לי ספק, אבל את יודעת, אנחנו תמיד סוחבים בראש שלנו את הפחדים שלנו ואת המחשבות, ואת זה אולי הייתי עושה קצת אחר, ואת זה פה, ואם ההוא לא אמר לי שלום בבוקר, זה בגלל שהוא לא אהב משהו בתוך היצירה שלי, ועד כמה זה קשור, ועדיין כשאנחנו אנשים יוצרים, ובגדול, עד כמה את חושבת שהמסלול הפרטי והיצירה הזאת, המסלול האישי, תורם בסוף להתפתחות המקצועית שלך כמחנכת, כמורה בכלל. אוקיי, אז קודם כל, אני מסתכלת על החיים שלי בהוליסטיות כזאת. כלומר, הכל מתממשק עם הכל. האימהות שלי באה לידי ביטוי בקשר עם התלמידים, למרות שאני לא כזאת מורה רכה, כן? אני גם יודעת מאוד להעמיד גבולות, אני מקפידה על משמעת במקומות שחשוב לי להקפיד עליה. זאת אומרת, יש כל מיני נקודות ממשק כאלה שקשורות למקצוענות, נגיד, שלי בתור יוצרת, איך זה מתבטא כמורה, אבל בגדול אני חושבת שבסופו של דבר, כמו שיצירה וחיים נשזרים אצלי בעשייה, אז ככה גם התחום של החינוך וההוראה הם חלק מיצירה כללית של מערכות יחסים, של צמיחה אישית, של להבין, ללמוד שפה. זאת אומרת, בעצם אין הפרדה בעיניי בין מה שאני לומדת מהתלמידים שלי למה שאני לוקחת אל החיים וליצירה שלי. וזה הכל כמו מעגלים כאלה שכל הזמן הם מתפתחים. אני רואה בבית ספר ממש סוג של מעיין, שממנו אני באמת שואב את הכוח לעשות את הדברים בחוץ. כלומר, אלה הדברים לא פעם באו אליי ואמרו לי, שמע, אלון, שחרר, יש לך הרצאה, תעוף איתה, כאילו, אתה מבזבז את הזמן שלך כאן, ואני אומר, בלי הבית ספר, אני כלום. כלומר, מפה אני שואב את הכל, את התוכן, את הפאנצ'ים, את שמחת החיים. אבל כן, אני יכול להגיד שזה דו-כיווני, כמו שאת אומרת, אני גם מתוך העבודה שלי כמרצה, אני מרגיש שאני מורה הרבה יותר מדויק, גם בתוך האהבה שלי כצלם, אני הופך להיות מורה יותר מדויק, כי אני בא גם עם האנרגיות האלה וגם עם זה ממש התובנות ככה. מהפרטי עצמי. אבל אלון, אני רוצה להגיד על זה משהו, שהקרדיט, יש כאן מקום לקרדיט מאוד גדולה לתיכון נשר. זאת אומרת, אני כבר הייתי בכמה בתי ספר, ואני לא הייתי בסיטואציה הזאת שיש כזה גב מטורף ליצירה ולתקשורת לפתוח את הגבולות. ואני באמת חושבת שהמיטב הזה שאתה מדבר, שאני עכשיו מרגישה כל כך חלק ממערכת, קשור באמת למרחב שאנחנו נמצאים בו, שזה ניהול מאוד מאוד מפרגן וחשיבה פתוחה שמתחברת למוח הזה היוצר שלך ושלי כרגע. אתה נכון. מסכים איתי? אני מרגיש שזה כר פורה, אני יכול לעשות מה שבא לי בתיכון מבחינת ואני גם אסביר לצוות שלי. כל מה שאומרים לכם לעשות, תעשו. ואז אתם תוכלו גם לעשות את כל מה שבא לכם לעשות באופן, באיזושהי הדדיות. ובאמת, אני משתדל לעזור בכל מה שאני יכול לעזור, אם זה בחשיבה של סמינרים או טיולים בצורה אחרת ממה שאני תופס אותם, אבל מנסה לחבר ולהתחבר, ובצורה הזו אני יודע שאני יכול לקחת את הפרויקטים שלי הכי רחוק שאפשר. לגמרי. ולא רק את שלך, גם את שלי אתה לוקח.
נכון, ואפרופו פרויקטים, אז מה הפרויקט הבא? כלומר, איפה את רואה את עצמך? וואו, אז קודם כל, כרגע הסרט הנוכחי הוא ממש מין עשייה שדורשת עוד ועוד התעסקות, אבל אני מודה שעוד אין לי כל כך כיוון על הפרויקט הבא. אני ככה במפגשים שלי עם הקהל, אני כל פעם ככה זורקת, הרבה פעמים שואלים אותי, אז מה הפרויקט הבא? ואני אומרת, אולי אתם תגידו לי. זאת אומרת, המפגשים עם הקהל, ואולי גם הסרט הזה עכשיו, יכול להביא את הסיפור הבא, כי בעצם אני צריכה, העניין הזה של ללוות סיפור דוקומנטרי, זה משהו שאתה בעצם הופך להיות חלק מחיים של מישהו אחר, וזה דורש באמת איזושהי הבשלה לדבר, וצריך למצוא את התוכן הנכון. הרבה פעמים אנשים אומרים לי, אולי יש לי סיפור חיים מדהים, רוצה לעשות איזה סרט, ואנשים לא כל כך מבינים שזה לא על מה שהיה, זה משהו שכרגע צריך להיות בזמן אמת, שדורש התגייסות שלי ושל הצד השני, וזה לא משהו כזה אוטוביוגרפי על מה שהיה. ואני מחפשת את זה. מה אתה אומר? לצערי המציאות של היום מזמנת המון סיפורים כאלה נכון, נכון. שקורה עכשיו והוא תהליכי. אתמול פגשתי במקרה, ביקש ממני מישהו שגם פוסט טראומטי שאחרי הצבא נסע לדרום אפריקה ועבר תאונת רכב ונכנס לכובע, ואחרי שנה וחצי הוא טוען שהוא מדליית ארד, אחרי שנה וחצי הוא התאושש, הוא אומר וואו. מקום שני זה 13 שנים ומקום ראשון זה 20 שנה, אני מדליית ארד, אבל שוב הוא משותק עם קשיים וואו. פיזיולוגיים מאוד גדולים, והוא נאבק בדבר הזה והוא חי חיים עד כמה שהוא יכול, אבל עם המון אופטימיות. זה באמת אותו תהליך שאת מתארת, אבל יש פה סיפור שלם. אבל אני מניח שאת תמצאי, כי את אדם של אנשים ואת עובדת עם אנשים, והשאלה באמת ככה, רגע לפני שאנחנו מסיימים, מתי את עוזבת את תיכון נשר? וכאילו אני לא עוזבת... עוזבת, אני לא עוזבת, אז אני בדיוק רציתי להגיד לך שאם מדברים על הפרויקט הבא, אז התלמידים זה הפרויקט הבא. זאת אומרת, מבחינתי כרגע לסיים איתם י"ב זה פרויקט, ולהוביל אותם לעצמאות שלהם בחיים החיצוניים אחרי בית ספר זה גם סוג של פרויקט, ובטח ובטח שהיצירות של הסרטים שלהם שכרגע בתהליכים חתיכת פרויקט. אז אתה יודע, מכל דבר ומכל דבר צומח משהו. בכלל אני די מאמינה שעשייה מביאה עשייה ויצירה מייצרת יצירה, וככה דברים נולדים. אז מאמינה שמשם זה יבוא. מדהים, אם נצטרך להשלים את המשפט להיות מורה זה להיות, או להיות מורה זה להיות, אז מה תאמרי לעולם? זה להיות בן אדם, מדהים. אני חושבת. מה זה להיות בן אדם? זה הכל, זאת זה השאלה. מכיל בתוכו. מה זה להיות בן אדם? אז אני באמת, אם אני עונה על זה, אז זה להיות הבן אדם, הבן אדם הפרטי, ולהיות הבן אדם המקצועי, ולחבר את הדברים האלה, ושגם התלמידים יראו איזשהו שלם. סיפרה לי אחת המורות שבאחד הטיולים, כשהגענו להרי אילת, למחנה, אז היא ביקשה מאחד התלמידים לסחוב את המזוודות. ומורה אחת אמרה, למה את מבקשת ממנו? כאילו מה, את לא יודעת לסחוב לבד? והיא אמרה, לא, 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 שהוא יראה שאני גם חלשה. חשוב שתלמידים ידעו שאנחנו חלשים במקומות מסוימים, וככה אנחנו נוכל, הם יהיו יותר אמפתיים אלינו, והם יראו את התמונה השלמה. לא יחשוב שאני כזו חזקה. אני אלון, חושב... זה סוגר גם את העניין הזה של הפרפקציוניזם שאנחנו צריכים להשתחרר ממנו כולנו. זאת נכון. אומרת, אין מושלם, השלם הוא לא מושלם. אלא, בגלל זה אני מעביר את הפודקאסט. קלישאתי, אבל אמיתי. אני מעביר את הפודקאסט עם משקפיים, כי ככה. אתה רוצה שגם אני אקח, אבל אני צריכה את זה רק למקרוב. ככה, אני רואה אותך כמו שצריך לפחות. אני רואה על מה אני מדבר. איזה כיף, יש לנו 20 שניות. מי המורה שאת הולכת לארח? וואו, אני עוד לא החלטתי. אולי הילה, אולי ענבל, אולי גל, אני לא יודעת. אולי בת אל, אולי אולי... בת אל. אני צריכה לחשוב.
כן, אולי מה? אף אחת מהן ומישהי אחר, לא יודעת. מעניין. נוגה, תודה רבה לך. תודה, אלון. היה כיף, ממש. היה ממש כיף. מה? נגמר הזמן? זה...